זה סימן שצריך לשים חיוך על הפנים ולשיר בקול גדול את שיר הבולבולים. ועכשיו שימו לב גבירותיי ושקשוקותיי, כולם חוזרים אחריי. בולבולים, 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 בולבולים. איזה כיף לדהור, איזה כיף לדהור, על הבולבול אני אמיץ וגיבור. דיו, איזה כיף לדהור. מהמטבח דהרתי, הגעתי לסלון, את השולחן הקפתי והצצתי בחלון. פתאום הגיע אבא, גם אמא נכנסה, עלו על מטאטא והצטרפו לחגיגה. אני מגיע לעולם החלומות,